ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, יקר, חביב, השם עליכם תחיו. הערב אנחנו כ"ג אדר, זה היום שבו התחילו להקים את המשכן. כשהוא הוקם, זה באמת היה שמחה גדולה, כתוב שכשרתה בו שכינה, קראנו בשבת האחרונה, וירא העם וירונו ויפלו על פניהם. צריך לזכור טוב מה כתוב, כי עוד מעט כשיבנה בית מקדש, מה תעשו? הנה, אתם יודעים. כשרואים את השכינה השורה, תראו את השכינה השורה על בית המקדש, שני דברים יהיה לכם. גם יראה גדולה, אז אנשים נופלים על פניהם ומשתחווים, וגם שמחה עצומה. וירא העם וירונו, איזה שמחה, איזה שמחה תהיה, איזה שמחה. ויפלו על פניהם, בטח, שכינה שורה. התורה מספרת לנו את זה, שנדע איך היה וממילא איך יהיה. ככה גם כן בהקמת המקדש בימי שלמה, כשהם ראו את השכינה שורה, ראו על המקדש שבנה שלמה, איך הבית מתמלא פתאום בענני כבוד. וירא העם וירונו, אותו דבר, שמחה עצומה, איך הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בתוכנו, זה דבר עצום. איך הוא משרה שכינתו בתוכנו? וירונו ויפלו על פניהם. ומרוב שמחה גדולה וגם יראה גדולה, זה ירושלים, גם יראה וגם שלמות. משוש כל הארץ, תמיד משוש כל הארץ. זכיתי ממש ברגע זה לפני השיעור לקבל את הספר מקבציאל של הרב בעלי בן איש חי, ספר ששנים ארוכות היה ידוע שקיים, לא ידעו איפה הוא. וברוך השם לאט לאט נמצאו עוד ועוד כתבים של הבן איש חי, בין השאר אומרים בזכות מלחמת האמריקאים בעיראק מצאו עוד ועוד כתבים שלו, והוא מזכיר אותו לבן איש חי יותר מאשר רב פעלים. כל כך הספר הזה היה חשוב ויקר בעיניו. אז עוד סיבה לשמחה. הנושא של השיעור שילתן עכשיו, הוא שיעור שמקורו בשמחה גדולה. אנחנו ברוך השם בדור הזה דור של תשובה. ויש, ברוך השם, רבים רבים של אנשים שמתחזקים וחוזרים בתשובה. וההורים לפעמים הגיעו למצב, לפעמים עוד לא הגיעו למצב. יש, ומגיע חג הפסח עוד מעט, פחות מ-30 יום, וההורים מזמינים את הילדים לבוא לחג, או להפך, ההורים מזמינים את הילדים, לפעמים ההורים לא שומרים תורה ומצוות לגמרי, אם הילדים לא שומרים תורה ומצוות לגמרי, מה לעשות? לפעמים ההורים שומרים תורה ומצוות, לא כל כך מהדרים במצוות, לפעמים ההורים לא מהדרים בקטניות, ההורים כן מהגים, זה לא בשרויה, אלא כן בשרויה, כל מיני שאלות, מכשירים כמו שצריך, לא מכשירים כמו שצריך, קונים ירקות טלים, לא ירקות בדוקים, לא קונים ירקות בדוקים, איך מתנהגים בכל ההלכות האלה? אז לפני שאני פותח את הדברים, אספר לכם סיפור שסיפר לי אחד הרבנים במכון מאיר. הוא סיפר לי שהרב עליו השלום, היה לו הדרכות לתלמידי המכון, שזה מכון של בעלי תשובה. ומה הייתה הדרכה? הוא סיפר שכשהיה בא מישהו ממכון מאיר ומבקש ממנו להיות סנדק לבנו שנולד במזל טוב, היה אומר לו הרב, ומה עם אבא שלך? אמרו לו, אבא שלי לא שומר מצוות. אמרו לו, אבא שלך קודם. אבא שלך קודם. אמרו לו, אבל אבא שלי מבטר. אמרו לו, אף על פי כן אבא שלך קודם. אבל הוא אומר, הוא לא שומר, הוא לא... הוא קודם, אל תוותר לו. למה זה? תגיד, הרי אנחנו כתוב, מהדרים, שיהיה סנדק לבן, שיהיה צדיק וכו'. זאת אומרת, זה נכון, אבל יש דבר שהוא יותר מזה.
והרב היה אומר, המצווה היא יותר. המצווה שכיבוד אב האם, שהאבא הרגיש שהבן שלו, כשחזר בתשובה, מכבד אותו יותר ולא פחות. יותר ולא פחות. יש דבר כזה בהלכה כתוב, דבר דומה, לא כזה, דומה, כתוב שגר חייב בכבוד אביו, הגוי. חייב בכבוד אביו, אביו הגוי. למה? שלא יגידו, באו מקדושה חמורה לקדושה קלה. הגוי הזה רואה שהבן שלו התגייר, הצטרף לעם ישראל, עלה בדרגת קדושה, פתאום הוא לא מכבד אותו, את האבא שלו. הוא אומר, מה זאת אומרת? כשהוא היה נוצרי, כשהוא היה מוסלמי, היה מכבד אותי. נהיה יהודי, לא מכבד אותי. כנראה שהתורה זה משהו קל. לא משהו רציני. היהדות זה משהו קל. באה ההלכה ואומרת שהגר חייב לכבד את אביו. גר, אביו, גוי. שלא יגידו, מי? הגויים לא יגידו. שבא מקדושה חמורה לקדושה קלה. אם כך הלכה לגבי גר, שההלכה אומרת שצריך לכבד את אביו, ויש לזה כמה וכמה נפקמות הלכתיות, על אחת כמה וכמה, אלף פעמים, שכשבן מתחזק ושומר תורה ומצוות, הוא צריך לכבד את אביו ואת אמו כפול ומכופל, אבל לא לרדת בזה. ולכן היה אומר הרב זיכרונו לברכה, במקרים כאלה צריך להגיד לבן, במקרה של סנדק, דווקא תלך לאבא שלך עם כל מה שיש שם חסרונות שלא שומר תורה ומצוות לגמרי. כך סיפרו לי אנשי מכון מאיר, ולמדתי מזה הרבה הלכות. אני עכשיו לא עוסק בנושא של סנדקאות, אנחנו עוסקים עכשיו בנושא של להזמין ילדים או הורים, ילדים או הורים לפסח. פסח הוא בכלל שבתות. כמה ללכת, כמה לא ללכת, זו שאלה מאוד נפוצה. זו שאלה שאנחנו מקבלים אותה לעתים קרובות, ברוך השם, כי אנחנו בדור של תשובה. אז לפני שאני מתחיל לומר לכם, שמעתי עם הרב יעקב שפירא, הבן של רב אברום שפירא, עליו השלום, ראש ישיבת מרכז הרב, שאמר, למה עושים כושל אליהו הנביא בפסח? אומר, סברה פשוטה, כתוב על אליהו הנביא, וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. הוא אומר, איזה יום יש לך בשנה, שבו יש קשר בין אבות לבנים, ובין בנים לאבותם? פסח, תמיד כל המשפחה יושבת ואוכלת יחד, הבנים והאבות, חוץ ממצוות הגעת לבנך, ככה הסדר העולם, שבליל הסדר, המשפחה יושבת יחד, הבנים והאבות. נו, אז אליהו הנביא מגיע לו להגיע עכשיו. בזכות וישיב לאבות לבנים ולאב בנים ולאבותם. רש"י שם כותב על המילים וישיב לב אבות לבנים ולב בנים על אבותם, שהקדוש ברוך הוא משיב לב אבות לקדוש ברוך הוא על ידי הבנים שיאמרו להם דרך אהבה ורצון. כך לשון רש"י. בדרך אהבה ורצון, לכו ודברו על אבותיכם לאחוז בדרכי המקום. איך אליהו הנביא מלמד אותם? בדרך אהבה ורצון, וזה כל השיעור עכשיו, יעסוק בזה, איך עושים דרך אהבה ורצון בסיפור הזה של חגים, מה עושים? אז אם כן, נתחיל בשאלה, האם יש חובת כיבוד אב ואם להורים שהם לא שומרו את תורה המצוות? באמת, זה מחלוקת. נראה כמו מחלוקת. הרמב״ם כותב, ממזר, חייב בכבוד אביו ובכבוד אמו. ממזר, לא צריך להסביר לכם, נוצר מקלקול של האבא. האבא שוליד בן ממזר, חטא בשתיש או בקרובת משפחה או משהו דומה. זה לא אבא צדיק, נכון? אף על פי כן כתוב בהלכה, אומר הרמב״ם, שהממזר חייב בכבוד אביו ובמוראם.
אף על פי שהוא פטור על מכתם וכלילתם, אם הוא עיקה אותם, את ההורים שלו, הוא לא חייב מיתה, אבל חייב לכבד אותם ולהתיירא מהם. כך כותב הרמב״ם. את פסק הרמב״ם מביא השולחן ערוך להלכה, שאדם חייב בכבוד אביו, אפילו אביו רשע. כך כתוב. היה על זה ויכוח שלם בין הפוסקים. הטור חלק על הרמב״ם ואמר שאם אביו רשע, אין מצווה לכבד אותו. וכך כתב הרמ"א. אבל באמת, יש בזה דעות שונות. כי כתוב בהלכה, ראה אביו עובר על דברי תורה. כך הגמרא אומרת. לא אמר לו לאביו, היי, אבא, אתה מחלל שבת. אלא צריך לומר לו בכבוד. כן? יזכיר לו, אבא, מה אתה רואה אותו מדליק חשמל בשבת? אז לא אגיד לו, היי, מה אתה עושה? שבת, אסור חלל שבת. אסור, ככה לומר. אתה מחלל שבת. אל תגיד לו ככה. אלא בדרך רמז. שואל אותו, באופן רמז, אבא, אתה יודע מה ההלכה לגבי חשמל? האם חשמל זה כמו אש או לא כמו אש? כאילו, בצורת שאלה. לא בצורת התקפה. ככה ההלכה אומרת, ראה אביו שעבר על דברי תורה, לא יאמר לו, עברת על דברי תורה, אלא יאמר לו, אביו, כתוב בתורה כך וכך, ומתוך שיזכיר לו, יבין מעצמו ולא יתבייש. הנה דוגמה לכך שגם אם האבא הוא לא שומר תורה ומצוות ועובר על דברי תורה, אסור לבן לבייש אותו, אלא אומר את זה בצורה עדינה. אותו דבר כתוב, עד אחד כיבוד אב, ראה את אביו זורק כיס של זהובים לים, אל יחלימהו. הרי אם, או למשל כתוב, אם אדם היה יושב שר בממשלה, ראש ממשלה, איש חשוב, יושב במסיבת, בישיבת ממשלה. בא אביו וביזה אותו, לפני כולם. האבא עשה איסור. אסור, נכון? מותר לאבא לבזות את בנו, שיושב ככה, כמו מלך בגדוד. אסור. אף על פי כן כתוב שהבן צריך לשתוק. הנה דוגמה שהאבא עובר על דברי תורה, ואף על פי כן הבן חייב לכבודו. והבח הביא הוכחה, כתוב על אברהם אבינו, שאברהם אבינו יצא מחרן. כתוב שאמר לו הקדוש ברוך הוא, למה הקדים הכתוב מיתתו של תרח ליציאתו של אברהם? לומר לך שאברהם פטור מכיבוד אביהם לתרח. אבל רק הוא פטור ולא אחרים פטורים. מוכיח בקל הבח, תרח היה עובד עבודה זרה. ולא כתוב שאברהם ביזה את תרח חלילה, אלא לא נשאר בחרן כדי לכבד אותו. עזב את חרן ועבר לארץ ישראל. וגם זה צריך יותר מיוחד. בכאן אתה לומד, אומר רבך, שגם אם האבא חלילה עובד עבודה זרה, הבן חייב לכבדו. יש דעה שאומרת, דעת השח מביא והגאון מבינה, אומרים, יש הבדל בין לכבד אותו לבין לבזות אותו. יש שני דברים שונים. לבזות בכל מקרה אסור. יהיה מה שיהיה. להתאמץ לכבד אותו, זה תלוי. אם הוא רשע, לא. אם הוא צדיק, כן. ככה שח והגרא, אבל השולחן ערוך לא פוסק ככה. שולחן ערוך והרמב"ם פוסקים מפורש, שגם אם האב רשע, רשע הכוונה יודע ועובר על דברי תורה, גם במקרה הזה חייב לכבדו. בנושא הזה, שאני מזכיר לכם כעת את הרמב״ם ואת ה... זה למעשה תוספות כנגדו. מולו יש את השולחן ערוך ואת הרמ"א. זה גם ממשיך לדורות הבאים, אמרנו השח והגרא. יש, זה ממשיך, הדיון בנושא הזה ממשיך גם בדורות יותר מאוחרים. בנושא הזה היה דיון בין החידה לאור החיים הקדוש. להזכירכם, אור החיים הקדוש היה רבות על החידה.
כאן בירופלים, בארץ ישראל, ואור החיים הקדוש לא היה אוהב שחולקים עליו. אף על פי כן בנושא הזה יש מחלוקת בין אור החיים לבין החידה. החידה עצמו מביא קודם כל תירוץ של רבי יונתן אייבשיץ. פורסם רבי יונתן אייבשיץ, אחד מחכמי אשכנז, הידוע בגאונותו ופיקחותו. הוא אמר, למה יש חובה לבן לכבד את אביו? כי כתוב, אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. מקודשת. למה? אומרת הגמרא, חיישינן שמה הרהר תשובה בליבו. לכל הפחות מספק, היא מקודשת. אומר רבי יונתן אייבשיץ, מי אמר לך שאבא שלך לא הרהר תשובה בליבו? אולי הרהר תשובה בליבו. כך אומר רבי יונתן אייבשיץ, על זה חולק החידה ואומר לו, מתי אני אומר שמה הרהר תשובה בליבו? כשהוא אומר, על מנת שאני צדיק גמור. כשאדם אומר, רשע, אתה רואה אותו רשע, אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, זאת אומרת, זה במחשבה שלו, זה הנה הוא מדבר על זה. אבל אם הוא לא אומר את זה, לא אומרים חיישין השם יהיה הרי תשובה בליבו. ועל כן אומר החידה, גם אם הבן אדם, אתה רואה אותו, לא שומר תורה המצוות. אף על פי כן אתה הבן חייב בכבודו של האבא. כך אומר את זה, כנגד מה שאומר האור חיים הקדוש, שאומר האור חיים, שאם אדם חטא פעם אחת פה, חטא פעם אחת שם, הבן חייב בכבודו. אבל אם הוא רשע להכעיס, הוא לא חייב בכבודו. צריך לומר שעל זה יש שאלה בדורנו, אם יש דבר שנקרא רשע להכעיס. חזון איש כותב שבימינו זה מושג כמעט לא קיים. אומר, בימינו רוב האנשים הם תינוק שנשבע. אין כמעט מושג של רשע להכעיס. אפילו אם הם גדלו ושמעו על על ההלכה, שמעו, הם לא באמת יודעים מה זה. כי אם הם באמת ידעו מה זה, אז הם יחזרו בתשובה בריצה אל השם יתברך. לכן אומר החזון איש, בדורנו אין מושג כזה. ולהפך, הוא אומר, אם אדם תרחיק את הבן אדם, הוא אומר את זה על דברים אחרים. הוא אומר, אדם מרחיק את הבן אדם, זה לא גדר פרצה, זה הוספת פרצה. אם אדם לא יכבד את אביו, שאינו שומע תורה המצוות, בעיני אנשים זה ייראה קלקול. יגידו, דתיים האלה. חזר בתשובה, הפסיק להיות בן אדם. וזה חידול השם. לכן עלינו להחזירם למוטב באבותות האהבה, ולהעמידם בקרן אורה עד כמה שידנו מגעת. כך כותב החזון איש, שהיה כידוע אחד מרבני הציבור החרדי בבני ברק, בדורות הקודמים. גם היה חכם גדול שגר גם פה בירופלים וגם גר בעיר הקודש צפת, קראו לו סבא קדיש הרב אלפנדרי. הוא כותב בשם הזוהר הקדוש, שגם אם הבן, גם אם האבא רשע, חייב הבן לכבד את אביו. כך כותב הסבא קדיש הרב אלפנדרי. ויש תשובה מעניינת שכתב אותה הרב אגרות משה. הרב משה פיינשטיין היה מגדולי רבני אמריקה. הוא אומר, על פי הלכה כתוב שאם לא עלינו נפטר לאדם אביו, לא יגיד עליו קדיש 12 חודש. למה לא יגיד קדיש 12 חודש? כי כתוב משפט רשעי ישראל בגיהנום 12 חודש. אם אדם עובד, אומר על אביו קדיש 12 חודש, הרי כאילו הוא מחזיק אותו כמו רשע, כמו רשעי ישראל. ולא מצאנו לומר שאם אדם היה באמת רשע, מותר לבן להגיד עליו קדיש 12 חודש. אומר, אתה רואה מכאן שאסור לבן להחזיק את אביו כרשע? עד כדי כך שמנעו ממנו לא לומר קדיש 12 חודש. למה? תגיד, אבל רואים אותו ככה. אומר, אתה רואה אותו, אתה יודע מה בליבו? אתה יודע מה בליבו? אתה יודע לשפוט מה בליבו? אולי עשה מצוות שהם למעלה ולמעלה ולמעלה ולמעין שיעור של צדקות.
שאתה לא מכיר אותם, נתן צדקה בסתר וכן, זה דברים אחרים שאתה לא יודע, דברים אחרים שעשה. מניין לך לבוא לשפוט, אדם, ישפוט, אדם יראה לעיניים והשם ישפוט ללבב. לכן אומר האגרות משה, אסור לאדם להחזיק את אביו כרשע. גם אם אתה רואה דברים שהם לא שלמים, אולי באמת אינו כפי נשבע. מי יודע, במיוחד לא אנשים שעברו ייסורים של הגלות, יצאו ייסורים של שואה, מי יודע, מי יכול לקטרג עליהם? הלא זה עוד מוצל מאש. יש אנשים שמסרו נפשם על עם ישראל במלחמות, שהם, איך כתוב, שיש להם זוכים, להם ולבניהם, עד סוף כל הדורות. לעולם הבא, מי אתה יודע מה עשה, מה לא עשה, אתה רואה בן אדם, נראה לך רחוק, מסר את נפשו על עם ישראל, כתוב שהוא בן העולם הבא. איך כותב הרמב״ם, יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים ורואים מבחוץ. לכן על פי הלכה, אומר האגרות משה, אין לך את האפשרות לשפוט, ולכן אדם צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. וכך כתוב בהלכה, שמי ש... מבזה את אבי ואמו, לא צריך לומר לכם מה חומרתו, כתוב בשולחן ערוך, שסימן רשמיים ביורדיה, הדבר הזה חמור. זה דיברנו על אבי ואמו. איך זה בסוף התבטא הלכה למעשה? אמרנו שצריכים לכבד, גם אם הוא, כך שולחן ערוך פוסק, גם אם האדם אבי והוא רשע גמור, וכן זה הדרך. טוב, תגיד בסדר, אני מכבד אותו, אבל לאכול אצלו, איך אני אוכל אצלו? אומר השולחן ערוך, יורדיה סימן קוף י' ב' לגבי פת אקום. כותב ככה. יש אומרים שמי שנזהר מפת של עובדי כוכבים ואוכל עם אחרים שאינם נזהרים, מותר לאכול עמהם. למה? משום איבה וקטטה. הואיל ואם לא יאכל עמהם פת, שהוא עיקר הסעודה, הם ידעו, מה, אתה לא אוכל איתנו? אנחנו לא דתיים בשבילך? לא מדובר על אבא ואמא. חברים, אדם נזהר מפת אקום. כמו שחכמים אמרו, נזהר מפת אקום. וידו יושבים אחרים שלא נזהרים מפת, לא מדובר בטרף, מדובר בפת אקום. חכמים אסרו לאכול אותה. הם אמרו והם אמרו. הם אמרו, אל תאכל, אבל אם זה מביא איבה בקטטה תאכל. ובלבד שמדובר בפת שהוא עיקר הסעודה. ואין ללמוד מכאן לשאר איסורים, אומר הרמ"א, סימן קי"ב. אל תלמד מפה שאר איסורים. למה לא לשאר איסורים? אומרים על זה המפרשים, פשוט. אם יש שם על השולחן פת של אקום וחמאה של אקום. אם, לא תוכל, אם אדם לא יאכל פת, תגידו לו, למה אתה לא אוכל פת? אנחנו לא בסדר בשבילך. התחיל מריבה. זה יותר גרוע. אבל אם הוא לא אוכל חמאה, תגידו, אני לא אוהב חמאה, אני אוהב מרגרינה. אני אוהב מיונז, אני אוהב קוטג'. אני לא אוהב, לא אוהב חמאה. זה שהוא לא יאכל חמאה של גוי, לא יעשה מחלוקת. אבל אם הוא לא יאכל את עיקר הלכה, את עיקר זה שזה פת, זה יביא איבה בקטטה. כך... שולחן ערוך יורדיה, הלכות תערובות, סימן קי"ב, ברמה שם. ויש בגמרא סיפור לגבי ספיחין של שביעית. סך, אומרת הגמרא פסחים דף נ"א, סך לי רבי יוחנן בן אלעזר. פעם אחת נכנסתי אחר רבי שמעון בן רבי יוסי בן לקוניה לגינה. ונטל ספיחי כרוב ואכל ונתן לי. אמר לי, דימנת אותו הלכה. אמר ספיחים, זה מחלוקת בהלכה, האם ספיחי כרוב, האם מותר לאכול אותם? בשביעית, יש אומרים מותר, יש אומרים אסור, לא להיכנס לזה עכשיו. אמר לו, בני, בפניי אכול. אם אני אוכל, אני דעתי שמותר. אתה אולי דעתך שאסור, יכול להיות. אני רבך. אם אני אומר לך לאכול, תאכל. שלא בפניי, אל תאכל. אני שראיתי את רבי שמעון בר יוחאי שאכל, אני כדאי רבי שמעון לסמוך עליו, בפניו ושלא בפניו. אתה לא שמעת ממנו, אתה שמעת ממני. אתה לא יכול להחמיר, לא לאכול בפניי. כי זה איבה בקטטה.
מכאן למד הראש את ההלכה שהזכרנו קודם, שבכל מקום שיש איבה וקטטה, לא בכל מקום, הזכרנו את הדוגמה של פת עקום, שיש איבה וקטטה, אדם צריך להיזהר שלא לפגוע במי שאוכל איתו. לא אמרנו אביו, רק חבר. כל שכן וכל שכן וכל שכן, אלף פעמים אבא שלו. אבל לא רק הדוגמה הזאת, יש דוגמאות יותר חריפות. יש, היה חכם אחד בצפת, קראו לו רבי חיים סיטון, היה רב חשוב, וכתב ספר שהאבא עליו השלום היה מאוד אוהב אותו, ארץ החיים. בספר ארץ החיים כותב רבי חיים סיטון דיבור ארוך על השלוחים שהיו יוצאים מארץ ישראל לבירות, לסלוניקי, לכל מיני מקומות בעולם, כמו שאתם יודעים. אז כדי להקים את ארץ ישראל היו צריכים הרבה השתדלות, ביניהם החידה עליו השלום היה משתדל הרבה לחבר בין תושבי הארץ ותושבי חוץ לארץ. כדי לבנות את הארץ היו צריכים המון תרומות. היה קשה מאוד להקים אותה, במיוחד שלא הטורקים ולא הבריטים ולא אף אחד אחר עזר לנו. כן? וצדיקים הגדולים היו מסתובבים והיו הולכים להסתובב למקום למקום. עכשיו, הדיון שהוא מביא, זה דיון מאוד מעניין, בסימן קוף יוטט, בנושא של נפיחת הריאה, ככה זה נקרא. מה זה נפיחת הריאה? שתי דקות קצרות על העניין. ריאה של בהמה אמורה להיות נקייה לגמרי. זאת אומרת, כששוחטים את הבהמה, אם יש נקב בריאה, היא טרפה. אבל לרוב אין נקב. מה יש? יש סירחות. על הסירחות, מהריאה נמשך חוט אל הדופן, אל האונה הנוספת בריאה. יש הלכות שלמות של שוחטים שיודעים איזה סריחה מותרת, איזה סריחה אסורה, סריחה דקה, סריחה עבה, סריחה עם דם, סריחה בלי דם, סריחה במקום צר, סריחה במקום רחב, סריחה מעונה, לא לומד לכם את כל הלכות סריחות ברגע זה. יש שאלה האם מותר לנפוח את הריאה ולבדוק האם מבצבץ מים אחרי שמוצאים את הסריחה, נסביר. את הסריחה מוציאים, יש מי שאומר מותר להוציא את הסריחה. במקום שהייתה סריחה שמים מים, מנפחים את זה כמו בלון, זה מתנפח כמו בלון הריאה שלה, ורואים אם יוצא מים או לא. אם יוצא מים זה נקב וזה טרף, אם לא זה קשר. האם מותר לבדוק בצורה כזאת? שאלה גדולה. חלק מהמקומות נהגו כן, חלק מהמקומות שנהגו לא. שולחן ערוך אומר, אנחנו אוכלים בשר חלק. מה פירוש בשר חלק? שאין שם בדיקות של סריחות מהסוג הזה שהזכרנו עכשיו. אין דבר כזה. אבל היו מקומות שהיו כאן אוכלים. סלוניקי היו אוכלים, בבירות היו אוכלים. היו יהודים פעם בבירות, היו אוכלים. מה קורה אם אדם מארץ ישראל נוסע לבירות? יאכל או לא יאכל? נוסע לסלוניקי, נוסע לאירופה. אשכנזים נהגו להקל בזה. הרי המערב היו נוהגים להקל. מרוקו, היו מקומות שהיו נוהגים להקל בזה. מה קורה שליח מארץ ישראל מגיע להרי המערב, למרוקו? יקל או לא יקל? יאכל או לא יאכל? זאת שאלה שדנו בה הפוסקים הכבדים. מה יעשו? יאכלו או לא יאכלו? וגם היום אותה שאלה. אתה רגיל לאכול בשר חלק. הולך לבית של חבר שלך, שם אין בשר חלק. הוא לא רגיל להקביד בשר חלק. תאכל או תאכל? זו שאלה נפוצה. אדם, אני אצלך לא אוכל. אין לך איבה גדולה מזאת. אמרנו, פת עקום התירו לאכול. זה לא התירו לאכול. מה הדין בזה? אז אני אקרא לכם מה כותב רבי חיים סיטרון. על כל השאלות מהסוג הזה, הוא הביא שוט רבי דבר שמואל אבואב. היה לא אבואב שאתם מכירים צפת, אלא אבואב אחר, היו הרבה. נשאל אודות הספרדים ההולכים להרי אשכנז, אם יכולים לאכול משחיטתם, או מאחר שהספרדים מחמירים יותר בדיקת הרעה, יש להם להחמיר כחומרי המקום שיצאו משם. וישיב,
וכך הוא מביא בסוף להלכה, שאם נמצא, אם אתה יודע באמת שיש בוודאות, שזה מדובר באמת בבהמה שבאמת היה בסרחה ובדקו וזה, אבל אם אתה לא יודע, איך תדע? ואתה לא יודע, זה בעיניך ספק. אם זה ספק, מותר לך, מכיוון שכל הראותות האלה הם מדרבנן בלבד. ולכן הוא אומר, על סמך זה נהגו השלוחים לאכול בלי פיקפוק. לא רק שהכלים היו קשרים ביניהם ולא חששו להם, אלא גם את הבשר עצמו היו נהגים לאכול. כך הוא מביא בתשובה. וכן כתב בספר שערי רחמים, אחד מתלמידיו של הגאון מווילנה, שהיה מחמיר בנושא הזה, ואומר, שאלנו את הרב רב חיים וולוז'ין, רב חיים וולוז'ין היה גדול תלמידיו של הגר"א. אמרו לו, אנחנו הולכים בדרכים, מה נעשה? ידוע שהגאון מווילנה היה תקופה שעשה גלות, ועזב את ביתו והסתובב ממקום למקום, מעיר לעיר, מכפר לכפר. והיה שלב בחיים שלו שהוא ניסה לעלות לארץ ישראל, עזב את עירו וילנה, והיה בדרך לארץ ישראל. הולך בדרך, מסתובב ממקום למקום. יכול לאכול, לא יכול לאכול. אצל אחרים, מותר לאכול אצל אחרים, אסור לאכול אצל אחרים. מזמינים אותך לאכול, תגיד רגע, אני הגאון מווילנה מחמיר בנושא הזה. מותר לו לבוא, אין לך אהבה גדולה מזאת. הוא אמר להם רבי חיים וולוז'ין, שהגאון עצום, אמר להם, אודות המתארח, הולך בדרך, או המתארח אצל בעל הבית, וישיב שאין לחקור בדבר הסרחות. למה? שיש לנו כלל שאומר, אם נתלה הריאה, דהיינו, שחטו את הבהמה, ולא שמו לב, הסתכלו לו ימין השמאלה, בא כלב או חתול, תפס את הריאה וברח והלך איתה. לא הספקת לבדוק. אומר שולחן ערוך, נתלה הריאה, ספק, מותר לך לאכול, רוב הבהמות קשרות. אז הוא אומר, אתה לא יודע, מספק אתה מתיר. כך פסק השולחן ערוך, גם פה, אתה לא יודע אם זה עם סריחה, בלי סריחה, עם בדיקה, בלי בדיקה, אם מספק, אומר השולחן ערוך, מותר. על סמך זה תראו, כאשר אנשים מתארחים אצל אורחים אחרים, שוב, לא אבא ואמא. התירו להם לאכול, ולא אמרו להם, כדי שלא תהיה איבה וקטטה. אז הזכרנו שני דברים שבהם התירו, וכל שכן, כאשר אדם חייב לכבד את אביו ואת אמו. אשר על כן, כאשר אדם צריך להתארח אצל המשפחה שלו, ויש לו ספק, בכמה וכמה דברים. יכול להיות לו ספק, האם הכשירו או לא הכשירו את הכלים. ספק יכול להיות לו איזה בשר הם קונים. ספק יכול להיות לו אם הם טבילו את הכלים. ספק יכול להיות לו אם משתמשים בירקות בדוקים מחרקים. וכן על זה הדרך. בדרך כלל, אין ספק של מישהו שבישלו לו בשר וחלה ויקחו לו בשר לא כשר. רוב הספקות שיש הם בדרך כלל בסוג הספקות שהזכרתי. אז מה יעשה? הרב עליו השלום סיפר מעשה שפעם אחת בא אליו מישהו, לא היום, זה היה בהתחלה, של התחזקות של תשובה, ובא מישהו ואמר להורים שלו שהוא בעל תשובה. אמרו לו, בעל תשובה? מה זאת אומרת? התחתנת עם אחד שקוראים לה תשובה? מה זה בעל תשובה? לא, אני חזרתי בתשובה. מה זה חזרת בתשובה? פעם, אנחנו מדברים היום, זה כאילו מצוי, יש בארץ מאות אלפים כאלה, השם עליהם יחיו. אבל פעם זה היה דבר נדיר, מי יודע מה זה בעל תשובה. אני השבת זכיתי להיות בקהילת קודש אילת. אילת עיר הקודש, לא יודעים, יש עיר קודש נקראים לה אילת. הייתי שם כל השבוע, כל השבת, אני פוגש אנשים, בעלי תשובה לרוב, השתבח שמו, שיעור בבוקר, שיעור בערב, שיעור אחרי הצהריים, שיעור בלילה, שיעור בנץ. השתבח שמו, זה עיר מלאה תורה, וחלק גדול מהם בעלי תשובה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מקיים בנו בדור הזה, ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. מקיים בנו, כתבי מלוח ליבם.
הקדוש ברוך הוא, את התורה כותב בליבנו. מתאר אותנו, מתאר ליבנו, ממש מתקיים בחוש ממש. מתאר ליבנו לעובדך. אנחנו רואים את זה בעיניים, בכל מקום. אני מספר לכם על השבת, הייתי במקרה באילת, ראיתי את הפלא הגדול הזה. ובכל מקרה, פעם זה היה נדיר, הוא שאל את הרב על אבא שלו, מה לעשות עם הכלים? אמר לו, הרב, מה הבעיה? לך לאבא שלך ואמא שלך. תגיד להם, אני אקח לכם את הכלים. אל תתווכח איתם. אל תבוא תגיד, אני אוכל בצלחת נייר. תבוא תגיד להם דבר יותר פשוט. אני אעשה לכם את זה. אל תגיד ללך, אבא, לך תטביל את הכלים במקווה. הוא יודע איפה נמצא המקווה. הוא ייכנס למקווה. זה נראה לו, אז הוא, גם יראו אותו הולך למקווה. זה לא מתאים לו. אל תפיל על אבא שלך דברים שהוא לא מסוגל לעשות. קח את האוטו, תגיד לאבא, אבא, אני לך לבית קפה יחד עם אמא, על חשבוני, תאכלו מקום כשר. בינתיים אתה לוקח את כל הכלים, מעמיס אותם על האוטו, לוקח אותם למקווה, שעה, שעתיים תובל אותם, מחזיר אותם, שברת שתי צלחות, לא נורא. אבל זה הדרך הכי פשוטה לעשות. ואם ההורים שלך פדנטים, לא רוצים, אל תיגע לנו בכלים, אל תזיז את הסדר של הצלחות בארון. מה תעשה? אמר לו הרב, יש דרך יותר פשוטה, תגיד להורים שלך, אני לא רוצה שום דבר, תנו לי רק רשות. לתת מתנה את הכלים לגוי, אפילו בדיבור בלבד, ולשאול אותם ממנו, כתוב שכלים ששאולים מגוי, לא חייבים תבילה. זה פטנט, זה כמו מכירת חמץ כזה. אבל עושים אותו במקרים כאלה. ואז אתה יודע, כל הכלים בבית של הורים שלך הם טבולים. בכל אופן מותר לאכול בהם. ונגיד, לא הסכימו לא לזה ולא לזה, ובשלו בכלים לא טבולים, האוכל לא נאסר. רק אתה אל תאכל בצלחת זכוכית. תאכל בצלחת פלסטיק. צלחת חרס. מותר לך. לא אומר לך צלחת פלסטיק חד פעמית, פלסטיק איכותית, יפה. לא הולך לך, תעשה דבר יותר פשוט. קנה סט צלחות, לך תטביל אותם, תביא מתנה להורים. כמו שאומר הרש"י, דרך אהבה ורצון. תחפש פתרון איך פותרים את הבעיה של הכלים הלא טבולים בדרך אהבה ורצון. לא ב... אתם לא בסדר. מי יש לו רשות להגיד להורים שלו, אתם לא בסדר? זו דוגמה אחת לפתרון של בעיה של כלים לא טבולים. יש עוד בעיה שיכולה להיות, שההורים קונים את הירקות שלהם במקומות שלא מאוסר. אז מה אתה עושה? יש שוב שתי דרכים. החכם היה אומר הרב עליו השלום, עיניו וראשו. זה פסוק, מה החכם עיניו וראשו, והטיפש איפה עיניו נמצאים? בגבו. גם הטיפש עיניו וראשו, לא? בדרך כלל זה ככה, לא? אז מה זה החכם עיניו וראשו? החכם עיניו וראשו, הכוונה, העיניים שלו ליד הראש שלו. הוא רואה רחוק וגם חושב רחוק. תחשוב רחוק. אל תחכה בליל הסדר, יביא לך את האוכל, אוי, האוכל לא מאוסר. אז אתה חושב על הרגע. מראש תחשוב. מה תעשה? או תביא להורים שלך ארגז פירות, תגיד ירקות עם הטבע שלי. או תבוא מוקדם, לא בדקה האחרונה, ותעשר את כל הפירות והירקות. את כל ה... גם השם מבושל אפשר לעשר אותו. אין בעיה. אם יש לה תפוחי אדמה, תיקח אחת חלקי מאה, שים בצד, תיקח את הנוסח, תקרא אותו. הנה כל התפוחי אדמה מאוסרים. יש שם גם הירקות, עגבניות, תיקח גם אחת חלקי מאה מהעגבניות. יש אחד חלקי מהפלפלים, מהפלפלים, מכל דבר, מכל הירקות שאתה מסופק בהם, תעשר לפני, לפני החג ולפני שבת. תבוא מוקדם. תמיד טוב לבוא מוקדם. לא ברגע האחרון. ולעזור קצת, גם לא יזיק. אבל אם אתה מגיע מוקדם, אתה יכול לעשר. ואם בכל אופן הגעת מאוחר. הרב אמר, יש נוסח מיוחד. של הפרשת תרומות ומעשרות מראש על מה שיקרה.
אדם הגיע בדקה האחרונה. אמרנו, לא בסדר, הגיע בזמן, נתקע בדרך, היה פקק. בסדר? נגיד לזכותו. אומר הרב, יש נוסח מיוחד. הוא אומר ככה, אתה תגיד ביום ערב חג או ערב שבת, מה שיהיה בצלחת בצד ימין שאני אשאיר, זה יותר מאחד ממאה ימינו יהיה תרומה גדולה. אותו אחד מהם, אותו שחל הכי שישאר בצלחת בצד שמאל שמה, זה יהיה את מעשה ראשון. אותו אחד ממאה שבצד ימין יהיה תרומת מעשה. אתם בטח תשכחו את כל זה, נכון? אבל זה כתוב בספרים. איך הנוסח? הנוסח, אתה אומר, את אותו נוסח על העתיד. לא מן המוקף? יכול להיות. אבל אם התירו לאדם לאכול פת אקום, משום קטטה, קטטה ואיבה, לא יתירו לו לעשות מעשה אפילו לא מן המוקף, שלא יהיה קטטה ואיבה עם אבא ואמא שלו? אחרי הרב כתב שמותר לעשות את הנוסח הזה, ואם הוא לא יודע, לא זוכר, אין לו סידור, יגיד בנוסח בקיצור, מה שאני עתיד להפריש יהיה מעשרה כמו שכתוב בדף של הרב אליהו. זה גם שיטה. אז אתה לא הספקת להגיע בזמן, לא הפרשת לפני החג, אבל לפני החג תגיד כבר, זה נקרא יש ברירה. מה זה יש ברירה? יש ברירה זה הכוונה, וברר הדבר מלמפרע, שמה שאני יוציא זה מה שהפרשתי. הרי כשאתה אומר את זה, אתה לא יודע מה תשים בצד. איזה גווניה תהיה בצד ימין, מה תהיה בצד שמאל. אתה לא יודע. אבל מה, אתה אומר בערב שבת, בערב שבת ובערב חג, על מה שיקרה אחר כך. זה בסדר, בדרבנן זה מותר. ודאי משום קטטה ואיבה זה מותר. אז הנה, פתרנו את מה עכשיו? פתרנו את הבעיה של הכלים הטבולים. ואת המעשרות, נכון? יש דבר שקשה לפתור אותו, בוודאי בליל הסדר, זה הירקות של החרקים, שמצויים הם חרקים כמו חסה וכמו סלרי, שזה דבר שמצוי בו חרקים. יש כאלה שקונים אותם נקיים והם בסדר, יש כאלה שקונים סתם מן השוק וזה מצוי בהם הרבה חרקים. מה תעשה אם האמא קנתה מהשוק, היא ככה רגילה, ככה אמא שליח לה וככה סבתא שליח לה. מה, הבאתם לנו עכשיו דברים חדשים, שקיות כפול, עולה כפול חמש. מכירים את הטענות האלה, אה? מה עושים במקרה כזה? פה הפתרון הוא פשוט. אל תתווכח עם אמא, היא רגילה. אתה מביא לשבת, לחג, מתנה. חוץ משאתה מביא להם מפה וגביע ופרחים, תביא ארגז מלא חסה. מתנה! למה צריך להתווכח? למה עולה יותר? עולה... תביא ארגז מלא חסה וסלרי. אם המתנה הבאתי לך, אני יודע שלא מוכרים אצלנו, אצלך מוכרים, אצלנו מוכרים, קחי מתנה. למה אחר כנס מיכל לוויכוחים האלה? ואם לא הבאת? אין גם, אין בעיה. אתה יכול לאכול את האוכל חוץ מהחסה. יכול לאכול את האוכל חוץ מאותו דבר שבו יש את החשש. לא כל האוכל נאסר. רק הדבר עצמו נאסר. אתה יכול לאכול מהסלט בלי לאכול את הפטרוזיליה. כל זה כדי להרבות אהבה ואחווה. ולא ליצור מתח. יש אומרים, טוב הרב, את זה פתרנו, את זה פתרנו, אבל אולי לא הכשירו טוב את הכלים. אם התירו לבן אדם לאכול בשר ספק, חלק ספק לא חלק, לא יתירו לו, ספק יכשירו, ספק לא יכשירו. ובוודאי שרוב הכלים הם לא בני אומם, ורוב הכלים בימינו הם לא כלים שבכלל בולעים, ובדרך כלל כל כלי נעשה גאול לחברו, והספיקות שם מרובים עד השמיים. מה שכן נשאר, איזה ספק נשאר לנו, יש מקומות שבהם אומרים, טוב, אנחנו בסדר, אבל ההורים שלי לא מקפידים על קטניות, אנחנו מקפידים על קטניות. יש כאלה הורים, אנחנו מקפידים לא לאכול שרויה, הם אוכלים שרויה. מה זה שרויה? שרויה זה, יש כאלה שלא אוכלים מצות שהורטבו במים. הרב עצמו לא היה מחמיר בזה. הרב היה מחמיר להשאות את המצות שיהיה טעימות. אבל יש כאלה שאוכלים, לא, יש כאלה ש...
מקפידים לא לאכול שרויה. כתוב שהאריזה אומר לא מלגלגים על שום חומרה. זה הידור. זה בוודאי לא יכול להיות מונע מהילדים לבוא לכבד את ההורים שלהם. יש כאלה אוכלים רק מצות יד. לא מצות מכונה. מהדרים לאכול רק מצות יד. בסדר? תבוא עליך ברכה, אשריך באשר חלקך שאתה מוכן להזיל כסף בכיסך בשביל להחמיר ולהדר לאכול מצות יד. שוב, הרב היה מהדר לאכול מצות מכונה. לא בלילה הראשון, בשאר הלילות. בסדר. אתה רוצה... אל תיקח את החומרה הזאת שהיא הידור של קצה ולפגוע במצוות כיבוד אב ואם. אתה רוצה להדר, תהדר. לא בשביל לפגוע בהורים שלך. איפה ראית לך כמוך? אמא שלך גידלה אותך, טיפחה אותך, החליפה לך, חיתלה אותך, רצת אותך לגן, חזרה אתך מהגן, נהיית דתי. אשריך שנהיית דתי. עכשיו תפגע בה? תגיד, האם האוכל שלך לא כשר? מה לא כשר? אני כל החיים שמרתי כשרות, אז אני לא משמר כשרות כמוך. מאיפה נהיית דתי, אתה חושב? מהחינוך של אמא שלך. מהדמעות שלה. מהדלקת נאורות שלה נהיית דתי. תגיד, עכשיו האוכל שלך לא בסדר, המטבח שלך לא בסדר, אני לא אוכל אצלך. יש, כותב השולחן ערוך, בהלכות פסח, סימן תף נון גימל, לגבי השאלה של קטניות, הספרדים נהגו לאכול קטניות, כך כותב שולחן ערוך, שהקטניות לא באים מדי חימוץ. אומר הרמ"א, המנהג באשכנז להחמיר לא לאכול קטניות. ואין לשנות, בסדר. מי הוא פשוט? אומר הרמ"א, שאם נפלו, דיינם אוסרים בדיעבד, אם נפלו תוך תבשיל. דיינו, אם נפלו קטניות לתוך תבשיל, התבשיל לא נאסר. רק שלא יאכל את הקטניות עצמם. אבל אם הם נתחנו למשל, שזה לא בעין, מותר לאשכנזים לאכול קטניות שיתערבבו בתוך האוכל, ובלבד שהם לא רוב. על אחת כמה וכמה שהכלים לא נאסרים. לפעמים אתה בא לבן אדם שלא רגיל לאכול אורז בפסח, אומר, אני לא אוכל אורז בפסח, ההורים שלי אוכלים אורז, אז אוכלו אורז. אפילו באותו סיר שבשלו אורז, מותר לך לאכול מה שבשלו. באותו כף שלקחו את האורז, לקחו אפונה, לקחו אחר כך את העוף, את הבשר, מותר לך לאכול. זה לא אוסר. זה לא אוסר, אפילו מתערב חלק מהאורז עצמו בתוך האורז, מותר לך. כך אומר משהו, כך אמר כך, כך פסק הרמ"א. למה אני מזכיר את ההלכות האלה? כי לפעמים אנשים... ראיתי, אנשים לא יכולים לראות אורז בפסח. אני לא יכול להיכנס לבית שלו, יש לו אורז בבית. הוא לא יכול להיכנס לבית בכלל. למה לא יכול להיכנס לבית בכלל? לא יכול להיכנס לבית כי... מה? למה לא? כי יש לו אורז בפסח? אומר הרמ"א, אפילו התערב האורז בתוך האוכל, כל עוד זה לא רוב, אם זה לא ניכר אתה יכול לאכול. אל תערב לכתחילה, אבל אם זה כבר נפל, מותר לך. מה זה מותר? מותר לך לאכול. תגיד, טוב, אני לא אוכל את זה, אני אוכל משהו. אין צורך. אין צורך. מה שהחמירו, החמירו לא לערב לכתחילה. על אחת כמה וכמה שהכלים הנאסרים. זה החומרות, אדם צריך לזכור שכל החומרות וההידורים, זה מצוין, תבוא עליהם ברכה, כל מי שמחמיר בהם, שכרו מובטח מן השמיים. לא על חשבון כיבוד הורים. לא על חשבון קטטה ואיבה. החכם עיניו בראשו. דהיינו, כשבאים אליו אורחים שלא אוכלים, אל תגיש להם דבר שלא כולם את השיעור הזה שמעו, לא כולם מכירים את ההלכות האלה. הם ביניהם זה... אל תביא לו אורז. אל תשים מהשולחן אורז, אל תזכיר את המילה אורז. שלא יתעלף. אבל אתה, אבל אם הביאו,
אל תעשה מזה עניין. אני אומר את ההלכות האלה כדי לדעת, אנחנו צריכים להרבות אהבה ואחווה, ולא קטטה, קטטה ואיבה. וכל שכן, וכל שכן בתוך המשפחה עצמה. איזה עוד ההלכות יכול להיות עכשיו? עכשיו, זה הזכרנו, כשהבנים הם בעלי תשובה, וההורים או דתיים, לא כל כך, או בכלל לא, מדרגות שונות. יש עכשיו מצב הפוך. שההורים שומרי תורה ומצוות, והילדים לא כל כך. או שחלק מהאחים שומרי תורה ומצוות, חלק לא כל כך. אני אספר לכם. הרב עליו השלום, האחים שלו, חלק מהם לא שמרו תורה ומצוות. כל שנה. הרב היה מזמין אותם. לבית הסדר. והיה מזמין אותם מתוך ידיעה שבסוף לבית הסדר הם עולים על האוטו ונוסעים. היה אומר להם, יש לכם אפשרות ללון פה, יש מיטות, יש מקום. אף פי שהם אף פעם לא נשארו ללון. כל שנה מחדש היה מזמין אותם. הוא לא היה אומר, מה יקרה, הילדים יראו אותם, יתקלקלו. לא, תבואו. כי זאת המצווה. לקרב. הרב היה מזכיר את הזוהר שאומר, אם אנשים היו יודעים כמה גדולה המצווה לקרב את הרחוקים, היו רצים אחריהם. רבים, לא זה החילוני, תן לי את החילוני, זה החילוני שלי, אל תיקח לי אותו. היו רצים אחריהם. היו רצים אחריהם. זה כשמדובר על מישהו שלא ממשפחתך. אבל במשפחה שלך, מבשרך אל תתעלם. אם זה אחים שלך, או בנים שלך, אם אדם רואה שהם התרחקו קצת, מצווה לקרב אותם, להזמין אותם, ולייצר ביניהם את הדרך הנכונה. רבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, זכותו תגנו עלינו ועליכם, אמן. כותב שפעם אחת מעשה, אומר פעם אחת היה איזה עשיר גדול, ככה כותב מעשה, שהזמין כמה חכמים לאיזו סעודה של חנוכת הבית. ובאותו אותו בית של חנוכת הבית, לא הכל היה דברי תורה, ולא הכל היה שירי קודש, אבל אותו השיר היה גביר חשוב, וכולם היה חשוב להם לכבד אותו, והיה תומך תורה וכו'. ומספר רבן איש חי, באו שם כמה חכמים. חלק מהם אמרו, אנוסים אנחנו. ישבו בפינה, ספרו את השעות, את הדקות. נו, נו, נו כבר. מתי כבר יעבור הזמן? אנחנו, נפלה עלינו הגזרה הנוראה הזאת לשבת במקום הזה ולסבול. כך כותב הבן איש חי. הוא אומר, והיה שם אחד חכם, שאמר, אם כבר משמיים זימנו אותי לפה, לפחות נעשה במקום הזה, במציאות הזאת, את התפקיד שלי. והאיר פנים לכולם, ודיבר איתם, ואמר דברי תורה, ודברים משלים, וחידות, ומה שאנשים יכולים לשמוע באוזנם קשובה עליהם. הוא אומר, והחכם הזה עשה קידוש השם שאין כדוגמתו. כך מספר הבן איש חי. אומרים שהסיפור הוא עליו, רק הוא לא כתב את זה על עצמו, הוא כתב את זה על מישהו אחר. אבל מה שבטוח שהסיפור הזה הוא בטח עלינו. זאת אומרת, יש שואלים, אומרים, טוב, אני הבנתי. פה אפשר לאכול אצל ההורים, יש פתרונות לכל הבעיות. אבל כבוד הרב, בבית שלי, אנחנו מתחילים בדברי תורה, מסיימים בדברי תורה, כל הזמן דברי תורה ודברי תורה, בסדר גמור. אבל שמה, לא כולם, זה... חביבי, זה התפקיד שלך. אם המשפחה היא לא כולה שומרת תורה, אם ההורים לא שומרים תורה לגמרי, או הילדים לא שומרים תורה לגמרי, או האחים לא שומרים תורה לגמרי, הנה ההזדמנות שלך. בשביל מה הם באו? יכולים ללכת לים. הם באו אל הסדר. בשביל מה הם באו אל הסדר? הם באו להידבק בקדושה. אז גם שהם לא לבושים בדיוק כמו שצריך. בשביל זה הם הגיעו. אז תשב אתה לפני הסדר. מי עכשיו? ותתחיל כבר להכין את הסדר. הרמ"א כותב שאצל אשכנזים היו נוהגים, בשבת הגדול,
לקרוא כבר חלק מההגדה. בשביל מה? אנחנו לא נוהגים ככה, אבל למה הם היו עושים את זה? תתכונן! תכין לך, תחפש, תעיין, תחפש. לא אומר לך תחפש באינטרנט, אבל תחפש בספרים. יש מספיק פירושים עכשוויים, מתאימים, נוגעים ללב, נוגעים לאוזן. זה מצוין. תכין! תכין את הדברים המתאימים. זה הדבר שצריך לעשות. כן. זהו, אחי ורעי, אני מזכיר את הדברים האלה. כל השיעור שאמרתי לכם, מתחילתו ועד סופו, זה רוחו של הרב זצ"ל. כמו שסיפרתי לכם את הסיפור בתחילת הדברים, על מה שהרב היה מנחה את התלמידים במכון מאיר, את הכיוון, איך עושים את הדברים ברוח טובה, שלא יצאו מקדושה חמורה לקדושה קלה, אלא להפך, מקדושה קלה לקדושה חמורה. כשאדם חוזר בתשובה צריך להיות עוד יותר מאיר פנים, עוד יותר מרבה אהבה ואחווה שלום ורעות, עוד יותר מקרב עד שכולם יגידו בסוף ישראל אשר בך התפארו. יש לנו עוד 5 דקות לסיום. אנחנו רוצים להזכיר מה שוב, להמשיך בדרכו של הרב זיכרונו לברכה, שהיה מאוד מאוד משתדל בסיפור הזה של קמחא דפסחא. זה מופיע בשולחן ערוך בהלכה. בהלכה כתוב, אתה לא יכול לאכול ואחרים אוכלים פת יבשה ואין להם לא מצות ולא יין ולא שמן ולא מה שצריכים. ויש כאן בבית המדרש הזה כמה וכמה אנשים שמשתדלים אנשי קמחא דפסחא. אולי נקרא להם? לא, טוב. אז אני אזכיר רק את להזכיר את האנשים פה שעוסקים, שבאמת חשוב מאוד שהם עוסקים ואוספים כסף בארץ, בחול, כדי שיהיה לאנשים אחרים מה לאכול. והרב היה משתדל בנושא הזה הרבה. אז בכל מקום יש קמחא דפסחא, ופה גם כן יש ברוך השם, ומחלקים מאות ואלפי מנות. וכל אדם צריך להשתדל בנושא הזה. יש לך? תן. תן. ותן בעיקר אנשים שאתה מכיר אותם. שאתה יודע שהם לוקחים את הכסף ולא לוקחים לעצמם מעשר. שהם משתדלים על השקל שלך, הם לוקחים אותו, הולכים לאיזה חנות ובכסף הזה קונים פי 2. כי לקמחא דפסחא גם הסוחרים נותנים מחירים טובים. וככה זוכים לתת לאנשים שאין להם. הרב עליו השלום היה משתדל מאוד בקמחא דפסחא, יש סיפורים על זה, אם היה זמן הייתי מספר לכם. יהיה זמן. טוב, סיפור אחד אספר לכם. זה סיפור שסיפור, שמעתי אותו מהרב אלי בן דהן, שהיום משמש כסגן שר הדתות. הוא סיפר, הוא אומר לי פעם, זה הסיפור הכי יפה על הרב. כל אחד אומר, זה הסיפור הכי יפה על הרב. גם אני השבת שמעתי כמה סיפורים על הרב. בכל מקום שאתה הולך, אתה שומע סיפורים על הרב. השתבח שמו. רוצים לשמוע סיפור ששמעתי. סיפר לי איזה מישהו באילת. אומר, אני חייב לספר לך סיפור הרב, זה סיפור פלא פלא. טוב, תספר. אז הוא אומר לי, המורה שלו הייתה בת 38, ולא זכתה להתחתן. אמרו לו, יום אחד הרב נמצא באיזה חתונה, עם אורך חופה, לכת תיקחו ממנו ברכה. בא, ראתה שהרב קצת לא מרגיש טוב, הגיע ככה ויצא בחיפזון. אז היא אמרה, מאמא, אני באתי בשביל לקבל ברכה. מיד הוציאו אותו במהרה, בלי ש... רץ על האוטו. ראתה אותו בתוך האוטו כבר יושב, נגישה, אז הוא פתח את החלון, כן, מה? אמרה לו. אמר לה, יהי רצון שתתחתני במהרה. טוב, היא לא יודעה מה זה הכוונה מהרה. חזרה לאולם. בפתח העולם חיכה לה מישהו. אבל הגברת, מה את רצה? כן, לא, סליחה, איך קוראים לך? הגברת בסוף נהיה בעלי. זה במהרה אחת של הרב. יהיה רצון שבמהרה נזכה לגאולה שלמה. עוד סיפור, טוב, עוד סיפור. סיפר הרב בן דהן שפעם אחת בא אליו איזה מישהו שהיה
סגן יושב ראש הכנסת. והיה תקופה קצרה, וכדרכה של פוליטיקה, פעם למעלה, פעם למטה, ירד, פוטר, כשנהיה, כשהחבר הכנסת התפטר מעבודתו הקודמת. כשיצא מהכנסת, נשאר קרח מכאן ומכאן. לא מהכנסת מזכורת ולא העבודה הקודמת, נשאר בלי כלום. כולם חושבו שהוא עשיר גדול, היה חבר כנסת, היה סגן יושב ראש הכנסת, היה חשוב, והגיע הפסח ואין לו מה לאכול. לא נעים לו לבקש, כי הוא בעיני כולם מכובד, ונוסף, כל הצרות האלה מתקשרים אליו, והילדים אמרו לו, אבא, אנחנו נבוא אליך לחג. הוא אומר לי, שטור, אין לנו כלום. אין מצות, אין כסף, הבנק לא נותן, המקורת לא נותנת, מה נעשה? אמר לו, הולך לבבא סאלי. אמר לו, מה, בבבא סאלי זה מקולת? אבל הוא הלך, התפלל, התפלל, התפלל. חזר, הוא אומר, באתי הביתה, אני בא לפתוח דלת, נתקע את הדלת. דוחף קצת, מאחור הרמת ארגזים, מלאים מצרכי מזון וזה. אני אומר, אשתי מי הביא לך את זה, בבבא סאלי? הוא נפטר. היא אומרת לו, לא, הביא לי את זה דויץ'. חסדי יוסף, שהרב תמיד היה עוזר להם. אז אמר לו, מה, בבא סאלי התקשר לדויץ' ואמר לו שיבוא? איך זה קרה? בא מעולם העליון. אמר, אני אבדוק. הוא התקשר לדויץ', אני דיברתי עם דויץ' וסיפר את הסיפור הזה בעצמו. הוא אומר לי, מה שקרה, פשוט הרב התקשר אליהם, הרב עליו השלום התקשר אליהם. אמר, דחוף, לך תנו לפלוני מנות. אמרו לו, הוא סגן יושב ראש הכנסת, תתנו לו כפול. אני אתן לכם כסף, תלכו תתנו לו. הרב, מה קרה? לא משנה, תנו. לכו תתנו לו. אמרו לו, חכה, שאוהבתם, אמרו לו, לא עובדים, אתם בעצמכם, אתם מנהלים, תלכו בעצמכם, תתנו לו. אומר לי הבחור הזה, הלכתי, העמסתי, הרב אמר לי, יותר מזה, הלכתי, העמסתי, חילקתי, נתתי, לא הבנתי למה. עד שהוא סיפור את הסיפור לבבא סאלי, אז הוא אומר לי, אני לא מבין, איך הבבא סאלי, טוב, מילא הבבא, אני, זה הבנתי, הרב אמר לי, דויץ', דויץ' הביא את האמנות, בסדר. אבל מי אמר לרב? זה לא הבנתי. איך התקשר הבבא סאלי לרב? באיזה טלפון בדיוק? טלפון אבייני. טלפון, אחי וראי, דעו לכם, שכל העוסקים בקמחא דפסחא, כל העוסקים בקמחא דפסחא, כל הארגונים האלה שעוסקים ותורכים ומשתדלים, צריך לעזור להם. סיפורים זה יפה. כל הסיפורים הם בשביל מה? כדי שאנחנו כולנו משתדל ונתאמץ לעזור, שבסופו של דבר אותם אנשים שאין להם, יהיה להם, לחגוג את החג בשמחה. יהיה רצון שנזכה כולנו לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.